עכשיו, בעינייך, כשנשים מגיעות אלייך לקליניקה, איך את מזהה את זה ברמה ההתנהגותית שהיא עם דימוי עצמי נמוך? איך את יודעת לזהות את זה? קודם כל, אני לא קוראת לזה דימוי עצמי נמוך, כי יש משהו, כאילו, מה זה דימוי עצמי נמוך? זה מין תיוג כזה של החברה. אני לא כל כך אוהבת תיוגים, ואני לא אוהבת כאילו, אבל לצורך העניין, מה זה בעצם אומר? איך אנחנו מזהים שאנחנו במקום לא טוב מול עצמנו? זה לא דימוי עצמי נמוך, זה פשוט חיבור לשביל ההישרדותי. חיבור לשביל ההישרדותי, חיבור לשביל של אם ניקח את זה לשביל של החושך במקום לשביל של האור. ואנחנו רוצים ללכת בשביל של האור. זה לא קשה לזהות. דרמות, מערכות יחסים לא בריאות, מצב רוח לא טוב, מחשבות טורדניות, כל אחת בסגנון שלה. בעינייך נגיד מישהי שנגיד הרבה פעמים יצא לי להתקל בנשים שמפחדות להציב גבולות כדי לא להרחיק את הגבר שהן מתחילות לצאת איתו, או כשהן שותקות כשמשהו פוגע בהן, הן פשוט מפחדות להגיד, כן. או שאולי אם הגבר פתאום מתרחק, אז דווקא הן יותר מתאמצות. כן, אז זה יושב על חרדת נטישה, על הפחד להיות לבד, כל התנהלות שהיא מתוך פחדים, היא התנהלות שלא מובילה אותנו לאן שאנחנו רוצים להיות. וגם, את יודעת, הרבה פעמים, מכיוון שאנחנו יודעים איפה אנחנו יודעים למה אנחנו ראויים, ואנחנו יודעים איפה אנחנו יכולים להיות, אבל עדיין הפחדים מנהלים אותנו, אז גם אנחנו לא נהיה אף פעם מסופקים מדבר כזה שיצרנו לעצמנו מתוך הפחדים. זה לא באמת יספק אותנו. עכשיו לגבי